בעזרת השם היום אנחנו נלמד על עניין הקטורת. הקטורת הזאת, אנחנו אומרים אותה בתפילה כל יום, שבתות, ימים טובים, חגים, ימי כיפורים, ראש השנה, תמיד אומרים את הקטורת הזאת, ואנחנו לא מבינים הרבה פעמים, אנחנו לא מבינים הרבה פעמים את הביאור של הקטורת, ולכן צריך להבין מה אנחנו מוצאים מהפה. הקטורת, אמרו כבר המפרשים, שקטורת זה ראשי תיבות, קוף קדושה, תת טהרה, שזה היא מביאה טהרה למחשבה, מי שקורא אותה כמו שצריך, יש בה שמות קודש, אנחנו תכף נלמד עליהם. רש זה רחמים, קדוש ברוך הוא נותן רחמים למי שקורא את הקטורת הזאת מילה מילה, כמו שצריך. ותאף זה תקווה. שהקדוש ברוך הוא נותן תקווה למי שקורא את הקטורת הזאת מילה מילה. נמצא כתורת ראשי תיבות, קדושה, טהרה, רחמים ותקווה. וכבר אמרו המפרשים מאיפה הגיעה לנו הקטורת הזאת. גמרא מספרת עליו השלום על משה רבנו מסכת שבת דף פ"ט. גמרא אומרת שהיה למשה רבנו להילחם על לקחת את תורה. ראו אותו מלאכי השרת. אמרו מה זה לילוד אישה בו בינינו? פה זה הרומה על השמיים כבודיך, פה זה השמיים, ורק המלאכים נמצאים שם למעלה. מה זה ילוד אישה בינינו? גמרא מסכת יומא דף ד', גמרא אומרת שמה שבעה ימים ושבעה לילות משה רבנו הזדכך בענן, תענית שבע ימים, כדי למרק אכילה ושתייה שבמאב, כדי לעשותו כמלאכי השרת. כדי שמשה רבנו יעלה למעלה, יצליח לעלות למעלה, היה צריך שבעה ימים צום רצוף. זה היום שלא בן אדם יעשה קבל רעיונות. יעשה את זה, אוי ואבוי, בסוף מה יישאר ממנו? אז באמת יעלם. יעלה למעלה עם הגוף גם. אז הגמרא אומרת על משה רבנו, שהיה כל כך צדיק, כל כך קדוש, שבעה ימים מתענה. ראיתי הרמה מפן, הוא כותב מפורש, יש לו ספר גלגולי נשמות. ורמה מפן, רבנו מנחם עזריה מפן, הוא היה חי לפני 500 שנה היה. היה קדוש נורא, הוא קצת אחרי רבנו ארי, הוא רמה מפנו, רבנו מנחם עזריה מפנו. רבי מנחם עזריה מפנו, זה עם עין. אז הוא היה צדיק הרמה מפנו. הוא כותב, תדע לך, מצאתי בספר ישן שבן אדם יטען תענית אחת. מעלים עליו כאילו יטען תענית אחת. אם יטען יומיים רצוף, יומיים, מעלה עליו הכתוב כאילו יטען 27 ימים. יומיים רצוף, זה קשה לטענות יומיים, אולי בחורף קצת השעון, אולי זה יותר קל, אבל 27 יום. ואם יטענה 3 ימים רצוף, זה קשה מאוד. שלושה, אסתר עשתה את זה, צומו עליי לילה ויום, 3 ימים ואל תאכלו ואל תשתו, וגם אני ולהערותיי נצום כן. היא צמה 70 שעות, כן, נצום, אני ולהערותיי נצום כן, כן, גמטריה 70. נון זה 50 ועוד חף זה 20, כן, אני ולהערותיי נצום כן, אבל אתם צומו, אתם תצומו 3 ימים, למה היא צמה רק 70? למה? שהיא תלך למשתה של אותו רשע, שלא ישאל אותה, מה פתאום את לא אוכלת? מה פתאום את לא שותה? אז את הרעלת את האוכל? מה עשית? אכן, אצל אסתר כתוב שמה שהיא צמה רק 70 שעות, כי הייתה צריכה להכין את הסעודה לאותו רשע, לתת לו במשתה בית היין. לכן מי שצם 3 ימים רצופים, זוכה ומעלים עליו בשמיים כאילו היא טענה 40 טעניות. 3 ימים רצופים זה קשה, שוב גם זה, לילה ויום, לילה ויום, כן, זה חייב 3 ימים רצוף, זה כמעט ואנחנו לא מסוגלים לעשות את זה. 3 ימים רצופים כאילו צם 40 יום, אומר הרמה, ואם יימצא שבן אדם יצום 40 יום רצוף, מעלה עליו כאילו צם כנגד כל בני ישראל. לכן משה רבנו עלה למרום, אתם ראיתם כי לחם לא אכלתי, מים לא ששתיתי, 40 יום בדברי עם השם, 40 יום הוא צם, למה? לחפר על כל עם ישראל שעשו רגל. אז היה צדיק, היה קדוש, עלה למעלה, ניצח מלאכי שרת, כותב הזוהר מפורש. אתה יודע מי זה היה? משה רבנו לא היינו מבינים מזה, ראיתי היום בראיה מהמנה, פרשת העקב, דף רשעין ג' שכתב רבי שמעון, הרי הרבה פעמים אתה רואה בזוהר, אתה רואה ראיה מהמנה, לא ברור, אתה קורא זוהר ופתאום יש לך כמו ראיה, טייטל כזה, ראיה מהמנה, מתחיל להגיד מה שאומר ואחרי זה כתוב עד כאן ושוב זוהר. ואחרי זה עוד פעם, ראיה מאמנה זוהר. מי זה הראיה מאמנה הזה? זה נשמת משה רבנו התגלתה בישיבה של רבי שמעון. והייתה מגלה שמה סודות. ורבי שמעון היה מדבר איתו. כאדם שמדבר עם חברו. אומר לו, מה שלומך? אומר לו, בסדר, אני אגלה לכם עכשיו סודות. והיה מגלה שמה סודות, משהו פלאים.
ותראה בפרשת עקב שם בראיה מאמנה, רבי שמעון משבח אותו והוא משבח את רבי שמעון. אומר לו רבי שמעון, אתה מתגלגל בתור, בכל דור ודור, הרי לא ידוע, משה רבנו כל דור ודור מתגלגל כדי לבקש רחמים, זה הטעם שהוא נקבר בחוץ על הארץ, שהוא יבקש רחמים על ישראל שבגלות, רמז לזה. גברה אומרת שהוא קבור בגיא, ביקבור אותו בגיא, מול בית פאור. מה זה מול בית פאור? פאור זה היה עבודה זרה. מה עשה משה רבנו? קבר אותו הקדוש ברוך הוא שמה בגיא, שהעבודה זרה פאור רוצה לעלות לקטרג, רואה קברו של משה רבנו ויורדת חזרה. וכל פעם רוצה לקטרג על חטא העגל, על עבודה זרה, על שפיכות דמים וגילוי עריות, רואה את קברו של משה רבנו וחוזרת חזרה. זה גם קצת בזוהר, פרשת וישלח, שכותב מפורש, למה רחל קבורה עליהם הדרך? הלו ידוע, מערת המכפלה שמה מערת המכפלה, הקבורים שמה רק זוגות. אדם וחווה שרה ורבקה, אדם וחווה אברהם ושרה יצחק ורבקה יעקב אליה. והראש של עשיו, ראשית גויים עמלק, כמו שאומרת הגמרא בסוטה י' ג', ואחריתו עדי עובד. אבל רחל, היא עליה השלום קבורה על אם הדרך. למה? שתבקש רחמים על בניה. זה הטעם הפשטי. טעם אחר על דרך הסוד, מביא את זה הזוהר פרשת ויצא, דף קוף סמך דלד, אומר טעם שרחל נקברה על אם הדרך, עונש, על זה שגנבה לאבא שלה את הטרפים. אז היא ציירה אותו. יש שולחן ארוך מפורש ביורה דיין סימן רשמם, מביא את הספתי כהן, סעיף קטן חף, כותב שאם אבא שלך חס ושלום חילוני, או האבא חילוני, אתה לא חייב לכבד אותו, אבל אסור לך לצער אותו. חכם עובדיה לא כתב כך, ביבי העומר חלק חץ סימן כפה, כתב מפורש, גם לכבד אותו צריך, גם חכם בן ציון, באור לציון, כתב שצריך לכבד, אפילו שההורים שלך חילוניים, צריך לנהוג בהם כבוד. סוף סוף, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך, על האדמה אשר נשבע השם. זה שתי מצוות, אומרת הגמרא במסכת קידושין, מופיע בדף למתת, מופיע גם כן בקוף מבית מסכת חולין. הגמרא אומרת שם, כבד את אביך ואת אמך, שתי מצוות כתוב בתורה שמתן שכרן בצידן. אחת מצווה הכי קלה, אחת מצווה הכי קשה. מצווה הכי קשה, כיבוד הורים. אין אדם שינצל מזה. רבי יוסף חיים כותב בספתי חכמים, תיקון למי שפגם בכבוד הוריו. וכותב שמה, וידע שלא יעשה מאומה מהתיקון הזה עד ששתי הוריו ייפטרו למנוחות. כי לא יכול להיות שגם אחרי שיעשה את התיקון לא יפגע קצת בכבודם. זה דבר כזה. צריך להיזהר בזה, כיבוד הורים זה קשה מאוד. אמר רבן שמעון בן גמליאל, מעיד אני עליי שאף אחד לא קיבל את ההורים שלו כמוני, חוץ מהעשיו הרשע. עשיו הרשע היה בא לאבא שלו, היה צייד בפיו, צד אותו עם הלשון, אבא, איך מעשרים את המלח, איך מעשרים את התבן, סתם רשע, מעשרים, הוא רוצה לעשר את המלח ואת התבן, היה צד את אבא שלו בפיו, היה בא אליו עם בגדי שבת, אבא שלו עיוור, למה יצחק נהיה עיוור? קילל אותה אל אבי מלך. הנה לך, הנה אחיך, אמרתם אחי, אחיך, הנה לך הוא כיסות עיניים, כילל אותה שהבן שיצא ממנה יהיה עיוור. ובסוף ימיו באמת קרה. מדרש אומר שיצחק נהיה עיוור בגלל הדמעות שהמלאכים, כשעקדו אותו על גבי המזבח, המלאכים בחו ודמעות של המלאכים ירדו על העיניים של יצחק. והיא, כי זקן יצחק ותכן עיניו, הפך להיות עיוור. אבל באמת, אחד הטעמים שבגלל שאבי מלך כילל אותה, כילל אותה, הנה לך כיסות עיניים, כילל אותה שהצאצא שלה יצא עיוור, ועיוור חשוב כמת. אז כל הצער, לכן כתוב שם פרשת ויצא, ויצא יעקב, ויצא מביתו, יצא שם, למה יצא? פנה זיווה, פנה אורה, פנה אדרה, צדיק יצא מהעיר. אז שאלו כל המפרשים, לא, אז מה אם צדיק יצא מהעיר? אבל יצחק נמצא בעיר, יצחק הוא גם צדיק, למה פנה זיווה? יש את יצחק בעיר, אלא יצחק היה עיוור, והגמרא אומרת בנדרים פי א', עיוור חשוב כמת. אז זה לא אותו דבר. לכן תראה מה זה, הייתה ציירה את אבא שלה, לכן נקברה על אם הדרך. טעם אחר למה נקברה רחל על אם הדרך, אחד הטעמים, ובזה נחזור לנושא שלנו של היום, אחד הטעמים שהיא קבורה על אם הדרך, שזה בדיוק בית לחם, שזה, והיא בצאת נפשה כמתה ותאמר לה, מילדת הנה זה גם לך הוא בן, ותקרא שמו בן עוני, ואביו קרא לו בנימין. קבור אותה על אם הדרך, היא מצבת קבורת רחל עד היום. למה קבר אותה על אם הדרך? שתהא מבקשת על רחמים על בניה, זה הטעם שהמדרש הביא. טעם אחד שהזוהר הביא, זה בגלל שהיא ציירה את אבא שלה, שגנבה לו את הטרפים, נען שעה שלא תיקבר שמה, לא תיקבר עם הצדיק במערה. טעם אחר למה? יש הרבה טעמים, אולי איזה 5-6 טעמים מצאתי בזה. אחד הטעמים, לא נאריך בזה הרבה, טעם אחרון שהיא קבורה על אם על בית לחם, זה בדיוק מקום הסתרה אחרה.
היא קבורה בעוד כברת דרך לבוא אל ארץ אפרתה. הרמב"ן כותב, כשהגעתי לארץ ישראל הייתי בטוח שיש מרחק מבית לחם לקברה של רחל. היא לא קבורה ממש בבית לחם, קבורה על אם הדרך בעוד כברת דרך לבוא אל ארץ אפרתה. מה זה כברת דרך? קרוב. גם הילקוט מעם נועז, עליו ושלום רבי יעקב קולי, גם כן מביא את זה. קרוב, יכולת לקחת אותה, לשים אותה, לשים אותה בבית לחם. למה עליהם הדרך? זה כמו פרש הדרכים. למה על פרש הדרכים קברת אותה? לפחות קבור אותה בעיר, שיהיה ציון. אתה לא יודע מה יקרה, יבואו ליסטים, יהרסו את המצבה חס ושלום, יועבד הקבר שלה, איך נדע איפה להשתתח? לכן אומר, על פי הדיבור קברתי השמה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, עכשיו תחפור ותקבור אותה שמה, בדיוק שם. למה שם? בית לחם, מקום הסתרא אחרא. כך כותב הזוהר, סתרא אחרא שם מצוי קבע לו יתד בבית לחם. עד היום הכנסייה של התמה, איפה נולד התמה שלהם, ימח שמו וזכרו, שם בבית לחם. בירושלים מקום הקדושה. רחל קבורה באמצע. כשרוצה סתרא אחרא להתערבד עם הקדושה בירושלים, רואה את קברה של רחל ונסוגה אחור. זה הטעם למה היא קבורה דווקא שמה, לא בבית לחם ישר ולא בירושלים, בדיוק על האמצע. אותו דבר משה רבנו עליו השלום, הוא קבור איפה קבור? בבית פאור, בגיא מול בית פאור. ויקבור אותו בגיא מול בית פאור, אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא בעצמו קבר אותו. שם פיו על פיו, מסכת בבא בתרא דף י"ז, אומרת הגמרא, תראה כמה משה רבנו היה צדיק, היה קדוש, היה טהור, ילוד אישה היה, ותראה לאיזה מדרגות הגיע. היה מקבל את הנבואה שלו מהאספקלריה המהירה. זאת אומרת, היה עומד על הרגליים ומדבר עם הקדוש ברוך הוא כאיש שמדבר עם רעהו פנים אל פנים. מה זה? אומר שמה זה, אומר, תדע לך שמשה רבנו, הקדוש ברוך הוא נשק אותו ולקח אותו בנשיקה. הקדוש ברוך הוא בעצמו ירד, חפר קבר, קבר אותו. זה גמרא אומרת, י"ד עמוד א', מסכת סוטה. גמרא אומרת התורה, תחילת הגמילות חסדים וסופה גמילות חסדים. תחילת הגמילות חסדים שנאמר, ויתפור השם אלוקים לאדם ולאשתו כותנות עור. הקדוש ברוך הוא בעצמו תפר לאדם ולאשתו כותנות עור. וסופה הגמילות חסדים שנאמר, ויקפור אותו בגיא מול בית פאור. הקדוש ברוך הוא בעצמו ירד ממרום שבטו. והלך וחפר קבר למשה רבנו, והכניס את הגופה של משה רבנו. מה שמובא שמה במדרש, הגוף בכה, לא רוצה שהנשמה הזאת תעזוב אותי. ככה היה. והלך ונשק לו, שם פיו על פיו של משה רבנו, שנאמר ויקבור אותו בגיא מול בית פאור, ויעמוד שם על פי השם. מה זה על פי השם? קדוש ברוך הוא נתן לו נשיקה והוא מת. ככה אצל אהרון כתוב, מתת נשיקה. על זה היה מתאווה שלמה המלך למות ככה, שנאמר, שיר השירים אשר לשלמה, ישקני מנשיקות פיו. אני מתאווה שהקדוש ברוך הוא ייתן לי נשיקה ואני מתפטר ככה מהעולם. ואיפה הוא למד את זה? אבא שלו אביו, תהילים, פרק למד ב' פסוק ו', מה כתוב שם? על זה תתפלל, כל חסיד לעת מוצו. מה זה לעת מוצו? אחד הפירושים שהגמרא הביאה במסכת ברכות דף ח' עמוד א', זה יוצא את הנשמה. היה מתפלל שהנשמה שלו תצא בנשיקה. הגמרא אומרת גם אצל מרים, גם היא מתה. הקדוש ברוך הוא נתן גם למרים נשיקה. שלושה אבות ושלושה אחים, הקדוש ברוך הוא נתן להם נשיקה, אבל אצל מרים לא כתוב שם בתמות שם על פי השם. למה? תרצה הגמרא, גנאי הוא שיאמר על אלוהינו ששם את פיו על פיה של אישה. זה לא דבר יפה, זה לא צנוע. לומדים מהקדוש ברוך הוא קיים את כל התורה כולה, אף על פי שבאמת נשק לה. ואצל הקדוש ברוך הוא לא שייך חס ושלום, חס ושלום. אסור. אבל למרות זאת ללמד אותנו דרך ארץ, לא נשק למרים שלא יגידו שאלוהינו שם את פיו על פיה של אישה. אז הוא היה קדוש. משה רבנו היה גלגול של בהתחלה היה אבל, אחר כך רצח אותו אבל, התגלגל בשט. אחרי שהתגלגל בשט, התגלגל בנוח. אחרי נוח, התגלגל בשם הבן שלו, ואחר כך במשה רבנו. לכן כשעם ישראל עושים את העגל, צועק עליהם אהרון מרה, אומר לכם, מה לכם עושים? עגל, לא שכחתם את משה שהוציא אתכם ממצרים? מה אמרו לו? כי זה משה האיש, לא ידענו מה עלה בגורלו. מה זה כי זה משה האיש? רמזו, האיש, האיש, הוא חמש פעמים מתגלגל, אולי יתגלגל עוד הפעם, אנחנו לא יודעים מה עלה בגורלו. זה ככה היה. לכן היה, איך אומר שמה, בספר שמות, פרק למד ב', פסוק למד ב', מה כתוב שמה? אנא, חטא העם הזה חטאה גדולה ויעשו להם אלוהי זהב, וכו' וכו'. אומר, ואתה שנא חטאתם ועם עין. מכנינה משרפרך אשר כתבת. מכנינה, אותיות אני מנוח. אותו אותיות.
מכן הינה מספריך אשר כתבת, מכן הינה אותיות, אני מנוח. לרמוז שהוא היה גלגול של נוח, כי מובא במדרש, שנוח לפני שבא המבול, לא ביקש רחמים על הדור, אחרי שבא המבול, ופתח את הצוהר של הטבע, וראה את כל העולם חרב ושומם, אמר לו, ריבונו של עולם, לא יכלת לרחם על העולם? מיד גער בו הקדוש ברוך הוא, אומר לו, רואה שוטה שכמוך, היה לך לבקש רחמים לפני שהבאתי את המבול, עכשיו אתה מבקש רחמים, הוא נקרא רואה שוטה, התגלגל במשה רבנו שנקרא ראיה מאמנה, רואה נאמן. הוא ימית את עצמו על הכלל, לכן הוא בא לתקן את עצמו, והגלגול הראשון הוא לא ימית את עצמו, הוא רואה שוטה חס ושלום, אחר כך גלגול שני בא והתגלגל במשה, שהוא נקרא רואה נאמן. תפתחו זוהר פרשת העקב, בראיה מהם נשמה, דף רשעין ג', רבי שמעון משבח את משה רבנו, שכל דור ודור משה רבנו מתגלגל, בתינוק, או בנער, או בבחור, או בזקן. ככה רבי שמעון אומר. אתה רואה, אתה לא יודע, לכן אסור לזלזל. אל תהיה בז לכל אדם, ואל תהיה מפליג לכל דבר, שאין לך אדם שאין לו שעה. אתה לא יודע, אולי הילד הזה זה משה רבנו. התגלגל בו, התעברה בו, רוחו שנשמתו, נשמת משה רבנו. לכן אסור לך לזלזל, לא בילד קטן ולא באדם מבוגר. אדם מבוגר, פשיטה, מפני שיבה תקום. הדרתה פני זקן, צריך לחבל אותו, אפילו בן 70, לא אמרנו יביע עומר אומר. חלק ג' סימן ת' ז' ביורי דעה, מביא זה גם ביחבי דעת חלק ג' סימן י' ג', שאם יש לך אדם שהוא, נחילה חלק ג' סימן ע' ביחבי דעת, שאם יש לך אדם למעלה מגיל 70, צריך לעמוד בלוקומתו. דאורייתא, ואם אתה בספק, ספק דאורייתא לחומרה, תעמוד. אז זה משה רבנו, כל דור מתגלגל, דור הולך ודור בא, ככה אומר רבי שמעון, דור הולך זה הדור הקודם, ואותו דור שהלך הוא בא, בגלגולים, חוזרים, לכן אומר הרב חידה, אומרים מלך ממית ומחיה ומצמיח ישוע, מה זה ממית ומחיה? מחיה ואחרי שנתן חיים הוא ממית, לא, ממית אותך ואחרי זה מחיה אותך גלגול הבא. מחיה, מלך ממית ומחיה, לכן גם כן הוא ממית בהתחלה ואחרי זה מחיה בגלגול אחר. הוא משה רבנו עליו השלום לא היה כמו, ואפשר עוד להעריך עליו לעשות שיעור שלם רק על משה רבנו. הגמרא אומרת עליו מסכת ראש השנה דף י' א' עמוד א', בין 120 שנה אנוכי היום לא אוכל לבוא ולצאת והשם אמר אליי לא תעבור את הירדן. מה זה בין 120 שנה אנוכי היום? למדה הגמרא, היום מלאו לי ימי ושנותיי, שבאותו יום היה בין 120, היה לו יום הולדת, כתב 13 ספרי תורות, והיה הולך בין אוהל לאוהל, היה מבקש מהאנשים מחילה, סליחה, כפרה, אני מבקש סליחה ממכם, הטרחתי אתכם, ביזיתי אתכם, התקפתי אתכם, נתתי עליכם עול יותר מדי, הוכחתי אתכם יותר מדי, תמחלו לי, תסלחו לי. אתם, איפה יש דבר כזה? מנהיגים כאלה? אין, אין, היום יש, אתה יודע איפה, על איזה גבעה, בירושלים על קולט, מתחיל ברש, נגמר במם, שתי אותיות. שם על הגבעה הזאת, הם נמצאים שם, הם כל אחד, אתה יודע איך זה. שמור לי ושמור לך. משה רבנו היה אכפת לו מעם ישראל. כשהוא עלה למעלה למרום, אומרת הגמרא, בא, צם שבעה ימים כדי לעשותו, ככה הגמרא יומה ד' אומרת, לעשותו כמלאכי השרת, צם שבעה ימים, ועלה למעלה. הקדוש ברוך הוא סלה לו. הגמרא לומדת תוך תוך. מה כתוב כאן, ויעבור עם ישראל בתוך היבשה, ביבשה בתוך הים, נעשה שביל. גם פה, ויבוא משה בתוך הענן, נעשה שביל. מעלי, תן לי וטר. לקח אותו עד הרקיע השביעי. גמרא אומר, אומרת שיש לנו שבעה רקיעים, מסכת חגיגה, דף י"ב, עמוד ב', מופיע גם עבודה זרה, דף ג', עמוד ב', הגמרא אומרת שמה על הפסוק חצבה עמודי השבעה, שיש לנו שבעה רקיעים. משה רבנו עלה עד הרקיע השביעי. ובאו המלאכים, יש שם מצאוני השומרים הסובבים בעיר, אז הוא הכותב שמי שהוא לא ראוי, מורידים אותו. הוא לא יכול להיכנס למקומות שאסור. לקחו אותו המלאכים, מלאכי השרת, למה קוראים להם השרת? ראשי תיבות, המלאכים שעושים רצונות תמיד. הם תמיד, יש מלאכים שלא עושים רצונות תמיד, כמו עין זין א' ועין זין א' למד. אלה שתי מלאכים שכתרגו על אדם הראשון. אמרו לו, לא, אמרנו לך לא לתת. אמרנו לך לא לתת. למה נתת, למה ברת את האדם? כולו שקר, כולו כזב, כולו מעללים רעים. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם יש לכם, לא בעיה בשבילכם לקטרג, אתם נמצאים בשמיים. זרק אותם. אומר הרמק, רק הגיעו לאוויר של כדור הארץ, התגשמו המלאכים האלה, ועלה על גופם אור ובשר ונרקם עליהם גידים, היו למטה פה, חטאו עם בנות האדם. לכן קריאת ארבע, למה נקראת קריאת ארבע? שיש שם ארבעה ענקים, אחיחי, אחימי, ששי, תלמי. מה זה, מה זה תלמי? כל מקום שהוא הולך, תלמים יש, כל הקרקע מלאה תלמים. מה זה אחימן?
אחימן, זה הוא היה כל כך גבוה, שהיה מסתכל למרחוק. היית רוצה לדעת אם יש, את שומע איזה, איזה רכב של סוסים ופרשים, דירות, אתה לא רואה. אם יש מעבר גבעה, אתה לא רואה. שואל אותו, אחי, מן, מי בא? אתה שואל אותו, אחימן קוראים לו, אחימן, הוא היה הכי גבוה מכולם, היה רואה למרחוק אם יש פקקים במוצא ובגינות סחרוב. היית שואל אותו, היום אומר לו אחימן. ולמה נקרא שמם ענק? שכשהוא עומד הוא מעניק חומה, את החמה כענק על צווארו. היה נראה, כשהיית מסתכל, היית, הוא היה כל כך גבוה, עד שהיה נראה כאילו החמה היא ענק. ענק בעברית זה שרשר, שרשרת. ענק על צווארו. הן היו ענקיים. מאיפה יצאו הענקיים האלה? ויראו בני האלוהים מבנות האדם. וכתוב שם, בהתחלה של התורה. ויראו בני האלוהים מבני האדם. מי אלה בני האלוהים? אלה המלאכים האלה שירדו למטה. אז יש מלאכים שעושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, אלה מלאכי השרת, השרת ראשי תיבות, היה מלאכים שעושים רצונו תמיד, ויש מלאכים שלא עושים רצונו תמיד, כמו המלאכים האלה. אז כשעלה משה רבנו למרום, כל מלאך בא, אומרת הגמרא שמה בתחילת סוכה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, כל מלאך בא, אמרו לו, מה אתה עושה פה? אמר להם, קבל תורה, אני באתי. אמרו לו, מה זה לא שייך לך בכלל, תרד למטה, זה לא העסק שלך פה. מפה למדה הגמרא פייזיים, מסכת בבא מציאה, אומרת לי, עולם מתנהג אדם כמקום המקום. הנה פרשת ועירה. שהמלאכים באו לאברהם, אבינו, ויער אליו, אדוני באלוני ממרי. והוא יושב כפתח האוהל, כחום היום. והנה באו סתם שלושה מלאכים. שלושה מלאכים הגיעו, מיכאל, גבריאל ונוריאל. הם שלושה מלאכים הגיעו לשם, אכלו אצל אברהם אבינו, כתוב, ויער עוץ אברהם, ויעש להם בן בקר, רך וטוב, בן בקר אחד, רך שתיים, וטוב שלוש, שחט להם שלוש עגלים, לעשות להם כל אחד לשון עם חרדל. הוא חשב שהם ערבים, תראה מה כיבד אותם כבוד גדול, לעשות לכל אחד לשון עם חרדל. נעשה להם, ואחרי זה הביא להם שם חמאה וכבש, הביא לנער, מי זה הנער? זה ישמעאל, ראשי פרש, הביא לו שיעשה להם על הכבש עם שישליק, יאללה, ניתן להם לאכול. מלאכים אוכלים, מה שייך למלאכים? עשו כבוד לאברהם, בעל הבית נהנה שאוכלים אצלו, עושה לו נחת, אז לכן הם התנהגו כמקום המקום, פה למטה אוכלים, עשו עצמם אוכלים. כשעלה משה רבנו למרום, שם למעלה במרום לא אוכלים, אז גם משה רבנו 40 יום לא אכל. לעולם מתנהג אדם באותו מקום שהוא נמצא כמו המקום. אם יורדים למטה פה אוכלים, אם יורדים למעלה לא אוכלים. לכן 40 יום צם. אומרת הגמרא, כשעלה למעלה בא אליו כל המלאכים, אמרו לו, מה אתה בא לפה? אמר, באתי לקבל תורה. אמר, זה לא בשבילך פה. אמרו לו, תרד למטה מהר, תרד למטה. אמר להם, תשתקו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תאחוז בכיסא כבודי ותחזיר להם תשובה. החזיק את הכיסא, אומר לו להקדוש, אומר לו המלאך, לא ראוי לך לבוא לקחת. אמר לו, למה? אמר, תורה זה שלנו, של המלאכים. אמר, תגיד לי, מה כתוב בתורה? לא תרצח. כלום רצח יש לכם, קנאה יש לכם, לא תגנוב. אתם ממי תגנבו בדיוק? יש לכם יצר הרע, אתם יש... מה אתם קשור אצלכם בכלל תורה? עד שכל מלאך ומלאך יעיף אותו משה רבנו, מיד בא מלאך המוות. שם מחמם הרשע, ראש כל השטנים. הגיע שמה, אמר לו, אני אעיף אותך מפה. בא רצה להרוג אותו משה רבנו, אמר לו מילה שהשתיק אותו במקום. משה רבנו לא פחד, אפילו מהסמך במרשע, זה סמך מם של האצילות, חזק מאוד. מיד כל המלאכים הודו לו, אמרו, אדוני, אדוננו, מאדיר שמך בכל הארץ, אשר תנה עודיך על השמיים, הודו לו, וכל מלאך הביא למשה רבנו מתנה. אחד הביא לו זיכרון, אחד הביא לו הצלחה, אחד הביא לו זיכרון, זה לא דבר פשוט, הגמרא אומרת מפורש שמשה רבנו לא זכר. יש גמרא מפורשת, זה גם בבלי, גם בבלי, גם ירושלמי וגם מדרש. בבלי זה מסכת נדרים למד ח', ירושלמי זה מסכת תוריות דף י"ח, ובמדרש זה תנחומה כי תיסה עוד ט"ז. כותב שם מפורש, משה רבנו 40 יום למד עם הקדוש ברוך הוא, 40 יום, אמר לו, סליחה, אני לא יודע. אמר לו, רד למטה, תלמד את עם ישראל. אמר לו, אני לא זוכר. אמר לו, מה לא זוכר? אז מה אנחנו עושים פה 40 יום? אומר לו, מכילה, אמר לו, אז למה לא אמרת לי אחרי 10 יום, 20 יום, 30 יום? אומר, מכילה, אני חשבתי, יש סייעתא דשמיא. לא ידעתי, אני חשבתי, נצליח לזכור. והגמרא אומרת מפורש, אמר רבי יצחק, מגילה דף ו' עמוד ב', לאוק מגרסה סייעתא דשמיא, צריך סייעתא דשמיא כדי לזכור, צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא. לא אמרו ולא תטורו, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען? תזכרו. אתה רוצה לזכור? שמור על העיניים. זה סגולה לזיכרון. ויש עוד הרבה, הגמרא מביאה בסוף הראיות דף י"ג בבבלי, כמה סגולות לזיכרון. אומר שמה, דה,
שמשה רבנו בהתחלה לא זכר, עשה הקדוש ברוך הוא יען אשר השתדלת ועמלת וניסית וטרחת, 40 יום לא עצמת עין, לא אכלת ולא שתית, נותן לך את הכל במתנה. חיבר לו את הפלאג שמה, חוץ מכבודו, עשה לו דאונלודד. אתה יודע מה זה דאונלודד? גיא, אתה יודע מה זה דאונלודד? עשה לו הורדה, הוריד לו את כל התורה כולה, את הכל, הוריד לו. בשביל זה אתה הרבה מאוד, זה מפחקה, לא? כן, כן, נכון, נכון. כן, אז אמר, נתן לו הקדוש ברוך הוא את כל התורה במתנה, שנאמר, ויתן אל משה ככלותו לדבר עמו. ויתן מלשון מתנה, מפה למדה הגמרא, תורה, תחילתה, עבודה וסופה מתנה. אתה תתחיל, תלמד, תעמול, תתרח, אחרי זה יגיע לך. אז משה רבנו לקח, ניצח גם את הסמך מהם, אחרי שניצח את הסמך מהם, כל מלאך נתן לו מתנה אחד. אחד זיכרון, אחד הצלחה, אחד פרנסה, אחד עושר. גמרא אומרת, משה רבנו עשיר היה. דף למד בב, מסכת סנהדרין. ממשה ועד רבנו, ראיתי את זה גם בגיטין, דף נ"ט. ממשה ועד רבנו לא מצאנו גדולה ותורה במקום אחד. לא יכול להיות בן אדם יהיה גם עשיר גדול, גם חכם גדול. אתה תחליט. או עושר, אז אין חוכמה. או חכם, אז אין עושר. לא יכול להיות, לא יכול להיות, לא יכול להיות, לא יכול להיות שיהיו שתיהם בסיר אחד. אין, או זה או זה. חוץ מרבי יהודה הנשיא שהיה עשיר, ומשה רבנו עליו השלום שהוא היה עשיר. ויש גמרא מסכת שקלים דף י"ד מחלוקת ממה היה עשיר משה רבנו. היה עשיר. ממשה ועד רבנו לא מצאנו את גדולה ותורה במקום אחד. לא יכול להיות שיהיה גם זה וגם זה. משה רבנו כל מלאך. כל מלאך, כל מלאך עשיר כקורח, כי במצרים קורח לקח הכי הרבה כסף. אבל זה רק לגבי מצרים. משה רבנו, מה שהגמרא אומרת שמה, ממה הוא התעשר? במדבר מצא יעלומים. ויש מי שאומר, מהלוחות הברית, כתוב, הלוחות היה פסול לך, פסולתם שלך התעשר. זה היה אחרי. מה שאומרים עשיר כקורח, זה מי הכי לקח כסף במצרים? קורח. אבל משה רבנו התעשר אחר כך. בין למי שאומר שמצא אוצר, בין מי שאומר שהוא לקח את הלוחות שהיו מאפן מופז. הגמרא אומרת שהיו פסולתם שלך, הוא חרט את הלוחות. הגמרא מסכת מגילה דף ג', הגמרא אומרת, והלוחות נכתב אלוהים חיים חרוט על הלוחות, מלמד שהיה מפולש, היית רואה, היה כתוב א', היית רואה מהאלף. גמרא י' בבא בתרא אומרת שהיה שש טפחים. תאר לך מה זה, שש טפחים של זהב, זהב מופז, כבד, זה ענק, שש טפחים על שש טפחים ברוחב אמה. זה דבר ענק, 3 מטר על 3 מטר, רוחב חצי מטר. עכשיו, כשהוא חצב משה רבנו את הלוחות, היה אפשר לראות מהעבר השני. לכן המם, הגמרא אומרת מם סופית, והסמך הם בנס היו עומדים. כל הפסולת לקח משה רבנו, לכן אומרים עשיר כקורח שהוא הכי עשיר ממצרים, אבל במדבר משה עבר אותו בעושר. אבל המם והסמך בנס היו עומדים, כתבו חכמי הקבלה, מם וסמך, רמז לסמך מם הרשע. בנס הוא עומד, בסוד ואתה מחיה את כולם, את כולם, אפילו את הסיטרא אחרא, אפילו את הקליפה שאין לה קיום מצד עצמה, אבל הקדוש ברוך הוא נותן, כי בזכות הסיטרא אחרא אתה מקבל גן עדן, שאתה נלחם. אתה משתדל, אתה עומל, כמו שרש"י פירש על ספר תהילים, כתוב שם בפרק י"א פסוק ג', כתוב שם כי השיטות יערסון צדיק מה פעל, רש"י פירש השיטות מצודות. אם אין מצודות, אם אין יצר הרע, מה פעל? ברור שאתה צדיק. אבל בזכות שיש מצודות ויש מלכודות ואתה עומל ואתה טורח ואתה נלחם מול עצמך, אז אתה צדיק. כמו שכתוב במדרש וגם זוהר, ויער השם אלוקים את כל אשר עשה מיני טוב מאוד, טוב זה יצר הטוב מאוד זה יצר הרע, שיצר הרע יותר טוב מיצר הטוב. למה? כי אם יצר הרע אתה עובד את השם, זה הכי גדול. ועובדו בכל לבבכם, לא כתוב בכל לבכם, בכל לבבכם. למה לבבכם יצר טוב ויצר רע? צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשתי היצרים. לכן כתוב שם שמשה רבנו ניצח את השטן הרשע, ראש כל השטנים, מיד קיבל מתנה מהשטן, תקטורת. הקטורת הזאת שאנחנו קוראים אותה, זה מתנה שהשטן קיבל ממשה רבנו. אחרי משה קיבל מהשטן הרשע, השטן הלך ונתן לו את התורת, אומר לו דע שיהיה מגפה או יהיה איזה צער שלא יבוא על הציבור, תדע שהכתורת הזה היא עוצרת את המגפות. וכמו שדרשו את זה על הפסוק שם בגמרא בשבת פייטט, על הפסוק עלית למרום שבית השבי, לקחת מתנות באדם. איזה מתנות לקח? לקח את הכתורת הזאת ממלאך המוות. וכמו שכתוב בפרשת קורח, איך כתוב שם? ויאמר משה אל אהרון, קח את המכתב ושים כתורת והולך מהרה אל העדה, חפר עליהם כי יצא הקצף מלפני אדוני, החל הנגף. התחילו למות, התחילו למות. אומר משה רבנו, אני לא יכול עכשיו לעשות כלום. אומר לאהרון, אהרון, אני מדבר עכשיו עם הקדוש ברוך הוא, אני מתפלל. קח את הקטורת ותחפר על עם ישראל. רש"י פירש שם, רז זה מסר מלאך המוות שהקטורת עוצרת את המגפה. תראה מה המעלה של הקטורת, שהיא עוצרת את המגפה. כתבו המקובלים שכל מקום שיש לבן אדם בעיות בפרנסה,
תקשיבו טוב, חשוב, היום אין אחד שאין לו בעיות בפרנסה, שמרחם, אין לו בעיות פרנסה, יש לו בעיות בריאות, אין לו בריאות, יש בעיות עם האישה, אין בעיות עם האישה, יש עם הילדים, כל אחד בעיות, בלי סוף. לכן כתב הרב משה בן מכיר בעל סדר היום, מי שמדקדק בקריאתו של הקטורת ויודע מה מוציא מפיו, יזכה להרווחה במזונותיו, ואני ערב. תראה זה רבי משה בן מכיר, לא פשוט. הרבי משה בן מכיר היה מהראשונים, הרב בית יוסף מצוטט אותו גם כן. ככה ראיתי גם בכף החיים סופר, כתב מפורש בסימן קוף למד בית, אמירת פתאום הקטורת, כמה מעלתה, הפליג שמה, כותב סגולה לאושר, והצלחה בעסקיו, יצליח בעסקיו, ויקרא מקלף כשר בבוקר ובערב. אנחנו ספרדים, זה קצת בעיה שתדעו. רבי העומר כותב חכם העובדיה בחלק ת' סימן חב ג' ביורד דעה. כן, הוא מביא את זה שמה, שלנו אנחנו, הולכים, אנחנו לא סומכים על הריף. אסור לסופר ספרדי לכתוב פסוקים בודדים על קלף. אסור. סופר אשכנזי מותר. מה שמותר לספרדי לכתוב על קלף זה רק את הברייתא, שזה מסכת כריתות דף ו', תנו רבנן, פתאום הקטורת כיצד, 300 וכו'. אבל לכתוב פסוקים בודדים על קלף או קמאות, לסופר ספרדי אסור לעשות את זה. אם כתב בדיעבד, כותב חכם עובדיה שזה כבר כתוב, הוא יכול למכור אותם. יכול להרוויח מזה. לא ראינו, גמרא אומרת בבא קמא מפורש, מופיע גם בפסחים, 24 תעניות יטענו אנשי כנסת הגדולה כדי שהסופרי הסתם לא יעשירו לעולם, שתמיד יהיה מצוי מזוזות ותפילין לעם ישראל. 24 תעניות כנגד 24 כתובים. חוונה, ככה רבי יוסף חיים כותב שם. 24. והיה וכתב כבר, אז יכול למכור את זה. ספרדי רוצה, יכול לקנות מסופר אשכנזי להזמין אצלו. אבל להזמין אצל ספרדי אסור לך. לפני העיוור לא תיתן מכשול. אם כבר זה כתוב בדיעבד, אפשר לקנות אצלו. אבל כל הפסוקים, איך שומע הולך הפסוקים, ויאמר אדוני, אני מושא ככה, חסמים נצטף שלך לתכון מה, סולנה וכו' וכו' וכו', אסור לספרדי לכתוב. למה? כי אסור לספרדי לכתוב פסוקים בודדים על, על זה. תפתחו שם יביע עומר חלק תצי מנחב ג' שהעריך על זה מאוד. לכן אומר, גם הרב כף החיים, אה? הרבה עושים, הרבה גם מחללים שבת ולא יודעים. מה נעשה? שילמדו הלכות. מה נעשה להם? לכן יש הרבה, דניאל, כותב הרב מעבר יבוק, שמעת עליו? זה הרב של הרמה מפנו. רבנו מלחם העזריה מפנו, הוא היה הרב שלו. כותב הרב מעבר יבוק, רבנו אהרון בריחיה ממודנה, יש לו ספר שנקרא מעבר יבוק, זה ההורים ותומים שלנו לכל הלכות אבלות. שם פלא פלאים, איזה קדוש היה. כותב שהנהיג כל מוצאי שבת להגיד פתאום הקטורת עם משפחתו. היו עושים הבדלה, כולם לוקחים סידורים וקוראים מילה מילה פתאום הקטורת, וקוראים גם כן שיר של פגעים. גמרא בשבועות דף ט"ז אומר את זה, יושב בסתר עליון בצל שד דעית לא נעם, זה שיר של נגעים, ואמרי לה שיר של פגעים שזה מציל, ומונה חמש מעלות לקטורת. אחד, מבטל מגפה ומחלות. שתיים, מציל משעבוד, שעבוד אגב ענה גם שעבוד של יצר הרע. שלוש, מציל אותו מגיהנם, אם הוא אומר את זה כמו שצריך ויודע מה הוא אומר, תכף נבהר קצת את הברייתא כדי שנבין, יודע מה הוא אומר, מציל אותו מגיהנם. ארבע, מעלה עליו ברכה ומצליח בעסקיו. חמש, מבטל עליו את הקליפה ואת העין הרע. אז תראה מה המעלה, אנשים מחפשים סגולות. אתם יודעים אני לא אוהב סגולות, אבל זה זוהר, זוהר מפורש, זוהר חדש דף תמיך זין כותב על הסגולות האלה, זוהר פרשת ויקל, דף רשות ח'. הרבה פעמים אנחנו ראינו מעלת הפתום הקטורת. היה פעם הרב מקוצק, עליו השלום, באו, אמרו לו, הרב, יש סגולה לזה, ויש סגולה לזה, הרב, אנחנו נעשה את הסגולה. אמר, אני לא מאמין בשום סגולות. אמרו לו, אבל הרב, יש סגולה כתובה, שכל מי שקורא שיר השירים בערב שבת, מובטח לו שנמחל עם כל עוונותיו. אמר להם, לא מאמין בשום סגולה, חוץ מסגולה אחת בדוקה ומנוסה. אמר, כן, יש סגולה. אמרו לו, הרב, יש סגולה? אמר, אחת בדוקה ומנוסה. אמרו לו, הרב, הרב, איזה סגולה? כולם אוהבים סגולות. שנאמר, והייתם לי עם סגולה. אוהבים סגולות. איזה סגולה, איזה סגולה? אמר, סגולה, כשאשתי מביאה לי את המרק והמרק רותח, אני מחכה קצת, זה סגולה שהוא התקרר. עבד עליהם, זה הכל. לכן היו כיסא מלך, עליו השלום, רבי שלום בוזגלו, היה ממדינת ג'רבה, משהו פלאים. הספר שלו, הוא כותב, אם אומר את הפתום הקטורת בכוונה, יתיש את הכוח של הסמך מם הרשע המקטרג, ואפילו כבר נגדר עליו. ועל אחד מבני ביתו כבר יצא הגזרה, אפשר שהפתום הקטורת תבטל אותה.
לכן צריך לעשות את זה בדמעות שליש, לאט לאט יברך. ידוע אחרי השואה התכנסו 60 רבנים שהם רבני אשכנז, וכולם חתמו על עצומה שכל בוקר גם בסדר של שחרית יקראו את הפטומקטורת. יש לא כל אשכנזים קיבלו על עצמם את זה, יש כאלה שכן, יש כאלה שלא. לכן אומר הזוהר פרשת וירא דף קוף, היה מעשה עם רבי פנחס, היה מהלך פעם אחת בדרך, ראה את אליהו הנביא, אמר לו חכמה שלומך, שלום עליך רבי. אמר לו שלום עליך רבי ומורי. הוא אומר לו, מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו בישיבה של מעלה? רבי פנחס שואל, אומר, עכשיו מתעסק בתורה. קדוש ברוך הוא תמיד לומד תורה. ראינו בגמרא בגיטין, גם בגמרא בגיטין דף ו' עמוד ב', גם בגמרא בבמה מציע דף פ', קדוש ברוך הוא עוסק בתורה, לומד בשמיים, לומד ברקיע. גמרא אומרת את זה, מסכת עבודה זרה דף ג', למדנו את זה בשבת, ג' עמוד ב', שגמרא אומרת שם, שלוש שעות ראשונות, הקדוש ברוך הוא יושב ולומד תורה, שם דן בבית דין של מעלה, הוא הדיין, הוא השופט, כמו שרבי שמעון בסוף הדרזותה, רצה שהקדוש ברוך הוא בעצמו לשפוט אותו. למדנו את זה בהושענא רבה. אז אומר לו, ומה לומד? אומר, פתאום הקטורת. אומר לו, ומה הסוד שאתה תגלה לי היום, אליהו? אומר לו, אגלה לך סוד, שאם יש מקום חס ושלום, שיתחיל איזה נגף, או יש איזה דבר, או איזה צער, או הבריות רואות שהמזל שלהם סגור וסתום, ועשו תשובה. לא שיחשבו עכשיו הוא יקרא קטורת וימשיך את העוונות שלו. הגמרא אומרת מסכת מגילה כפחית, כל הקורא שתי הלכות בכל יום מובטח לו שאין עולם, הוא בן העולם הבא. יופי, יעשה את כל העבורות שבעולם והוא בן העולם הבא, לא מועיל. גמרא ברכות דף דלת עמוד ב', כל האומר תהילה לדוד שלוש פעמים ביום מובטח לו שבן העולם הבא. יופי, יעשה עבירות והוא קרא שלוש פעמים ביום והוא בן העולם הבא. גלן ספל שטויות אלה הדברים האלה, אלא הכוונה שהוא עשה תשובה ותשובתו מועילה לו וחזר בתשובה ושתף את עצמו מהעוונות, אז יועיל לו לקרוא שתי הלכות, אז יועיל לו גם כן שלוש פעמים ביום, ואז יועיל לו כל העניינים האלה. לכן אומר לו, דבר שמועיל לבריות, שאם יש בן אדם שהמצב שלו סגור, יקרא פתום הקטורת כמו שצריך בדמעות שליש, יפתח אולי אהרון קודש, יבוא להקדוש ברוך הוא יבכה, יפתח את אהרון קודש, ישים איזה מטבע לצדקה, יבקש ריבונו של עולם, בשביל מי אני מבקש? בשבילך אני מבקש, תיתן לי פרנסה כדי לעבוד אותך, מה אנחנו צריכים? לכן ככה אומר הזוהר פרשת וירא דף קוף, יגידו פתאום הקטורת, והקדוש ברוך הוא מוחל את העוונות של ישראל. גם נשים יכולים להעלות. נשים שלא יתעסקו בזה, מחשפה לא תחיה. יהיה ניצול מהכישופים, יהיה ניצול מהכישופים שיש בעולם, פגעים, אירורים רעים, דינים רעים וצרות רעות. אז בואו קצת נתחיל להבין מה אנחנו מוציאים מהפה בזמן שנשאר לנו. ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף, שחלת וחלבונה. נטף, שחלת וחלבונה, ראשי תיבות נחש. נטף נון, שחלת שין, חלבונה חטא, לרמוז שמי שהולך לקרוא עכשיו את הקטורת הזאת, הנחש, הסם מחמם, בטל ממנו. קח לך סמים, נטף ושחלת חלבונה. עכשיו, היו נוהגים להגיד, אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו לפני הקטורת. כותב הרב נודע בירודה, עליו השלום רבנו יחזקאל לנדה, כותב במהדורה קמה, אור החיים סימנו, יוד, אומר, למה נוהגים להגיד אין כאלוהינו? כי הגמרא אומרת מפורש במסכת יומא כ"ו, שהקטורת מעשירה. אז שלא תגיד בזכות מי נהייתי עשיר, בזכות שקראתי את הקטורת. הקטורת זה כלום, קדוש ברוך הוא בזכות הקטורת. לכן אומרים, אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו. זאת אומרת, אני נהייתי עשיר בזכות הקדוש ברוך הוא, שהוא השבח וההודיה לחי העולמים. אין כאלוהינו, אין כאדוננו. זה שאני קורא אחר כך פתאום הקטורת, זה איזו השתדלות קטנה מצידי, אבל באמת זה הכל מהקדוש ברוך הוא. לכן אומר, ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, סמים מיעוט רבים שתיים. אחר כך נטף שלוש, שחלת ארבע, חלבונה חמש. עכשיו תכפיל את הכל, סמים, אמר עוד פעם סמים, תכפיל את כל החמש, כמה יש? עשר. ולבונה זכה 11. עוד פעם, קח לך סמים מאות רבים שתיים. נטף ושחלת וחלבונה חמש. אחר כך סמים, תכפיל את כל החמש, עוד הפעם פעמיים. סמים כפול שתיים זה עשר. כן, זה חמש כבר. אחרי זה אמר ולבונה זכה 11. נרמוז לך שאחת עשרה סממנים הולכים עכשיו לקרוא אותם, שאסור להחסיר, חס ושלום, חיסר אחד מחלות סממניה, חייב מיטה. ועשית אותה כתורת רוקח, מעשה רוקח. רוקח, מעשה רוקח, ראשי תיבות רש, חדשין, שזה סגולה לזיכרון וטהרת המחשבה. רבנו ארי חתום על זה, שבן אדם יקבן בשם הזה, קרא אותה לאט, ורש, רש, חדשין,
זה ממולח, טהור. קודם יש סידורים שהדגישו את זה. יש סידורים שהדגישו את זה, שיקבן בשם הזה, טוב מאוד לסגולה לטהרת המחשבה. במיוחד יש הרבה אנשים, מתחילים לקרוא תפילת 18, הוא לא שם לב. המחשבה שלו בורחת. והוא סומך על שליח שעשה שליחותו. הלשון שלו זה השליח, בטח, איך אני הגעתי לפה לרוצה שלום במרומיו? בטח כבר אמרתי את הכל. מן הסתם, חזקה ש... שמר לכם שאתם צוחקים, סימן שאתם באמת ככה. לכן, לפני, נכון? אז מה יעשה? יכוון בפתום הקטורת של הקורבנות את השם הזה, והשם הזה יועיל לו לטהרת המחשבה שהוא מתפלל שיהיה לו. ועוד אמרו גם כן, זה טוב להגיד קצת זמירות, לכן תקנו לנו סימנון ב', סימנון א' בשולחן ארוך פסוקי דזמרה, אחד הטעמים על דרך הסוד שהם מזמרים עריצים, כוונת הסיטרא אחרא שבאה. אחרי זה מאמר, ממולח רוקח מעשה רוקח, הפירוש של המילים שיהיה רוקח מעשה רוקח, שיהיה אומנות, אחד שהוא מבין בעניין, לא איזה אחד יביאו לנו איזה אחד, איזה בבא יביאו לנו איזה מישהו אמיתי, יודע, מבין בענייני הקטורת, מבין אותה. רוקח, מעשה רוקח, שיהיה אחד שהוא מבין, אומן, שמבין את המעשה, שהוא מעשה רוקח, לא סתם. אחרי זה אמר, ממולח טהור קודש. ממולח בעברית זה מעורבב, זה פירוש המילה ממולח. מערבבים את זה טוב טוב, כמו שמולחים את הבשר, מולחים אותו מכל הכיוונים כדי שיוציא את הדם, כמו שפסק מרן באורליה. ממולח, טהור קודש, הכוונה שיהיה אדם טהור יעשה אותה, לא אדם שהוא טמא. קודש, כל מעשה יהיו בקודש. זאת אומרת, בבית מקדש, אי אפשר לעשות קטורת בירושלים, חייב שזה יהיה דווקא בבית המקדש. זה אמר, ממולח תערבב אותה, איש טהור יערבב אותה בקודש, בבית המקדש. אחר כך ושחקת ממנה הדק. לוקחים את הסממנים, יש לנו תכף נראה 11 מיני סממנים. תכף נבין כל אחד ואחד. נבין כל אחד ואחד מה זה 11 הסממנים האלה. צריכים לקחת אותם, להכניס אותם ולהתחיל לקטוש. לאחת צריך לעשות מהם מפקה. לכן אמר, ושחקת הדק. תעשור אותה מפקה טובה טובה ונתת ממנה לפני העדות. זאת אומרת, יש שתי מזבחות, יש מזבח שמקרבים עליו קורבנות, זה המזבח מחוץ לבית המקדש, ויש עוד מזבח הזהב בתוך בית המקדש, הוא נקרא מזבח שהיה לפני העדות. העדות זה לוחות הברית, שהם לוחות העדות, הם היו, ארון היה בתוך בית המקדש. לכן הקטורת שתהיה בתוך בית המקדש, על המזבח שבתוך בית המקדש ולא על המזבח שבחוץ. לכן אמר, ונתת ממנה את ההפקה הזאת שעשית לפני העדות, לפני לוחות העדות, זה המזבח שנמצא שם. תראה, אנחנו קוראים, לא מבינים כלום, שמרחם עלינו. באוהל מועד, הכוונה בית המקדש, אשר אבעד לך שם, קודש הקודשים, קודש קדשים תהיה לכם. זאת אומרת, הקטורת היא קודש קדשים, צריך להיזהר בה. יש ממסכת זבחים, אדם טבול יום, אחד בטמא ראשון לטומאה, שני לטומאה, מי מותר לגעת, מי אסור לגעת, זה קודש קודשים, זה הכי טהור של הטהור. לכן אמר, ממולח טהור קודש, אדם שהוא הכי טהור, הוא יתעסק בקודש לעשות את הקטורת. מה אמר אחר כך? ונאמר, והקטירה עליו אהרון, אהרון זה כהן גדול, כהן גדול מקטיר את הקטורת, כמו שראינו ברכות דף זין, אמר לו הקדוש ברוך הוא לישמעאל בנים ברכני, הוא מקטיר את הקטורת, דווקא הכהן הגדול, אהרון, הכהן הגדול, הוא מתעסק בזה, קטורת שמים בבוקר, אז הנה קודם כל, קטורת שמים בבוקר, זה החלק הראשון של הקטורת, בבוקר. אחרי זה אמר, בבוקר בבוקר, קטורת שמים בבוקר בבוקר, זאת אומרת על הסבח, איך שאפשר בבוקר מיד תתחיל לעשות את הקטורת לפני הקורבנות. קודם תקריב אותה. בטיבו את הנרות, יקטירנה, מתי שהוא מתעסק, היה נרות בבית המקדש את המנורה, מתי שהוא מתעסק להוריד את המנורה, את הפתילות הישנות ולשים פתילות חדשות, מטיב את הנרות, אז מתעסק גם עם הקטורת. בטיבו את הנרות, יקטירנה, מתי שהוא מתעסק עם הנרות, יתעסק גם עם הקטורת, וישים שם את ההפקה על גבי המזבח. ובעלות הארון את הנרות, בין הארבעים, יקטירנה קטורת. הנה, בהתחלה אמר, קטורת שמים בבוקר. אחר כך פסוק אחרי מאמר, ובין הארבעים יקטירנה קטורת. אז הנה יש לנו בבוקר קטורת, ובין הארבעים קטורת. כל יום היה קטורת, מחציתו בבוקר ומחציתו בערב.
תמיד לפני אדוני לדורותיכם. אחר כך מה אומר? בוא נראה. תנו רבנן. עכשיו זה ברייתא שמובא במסכת כריתות דף וב. נבין קצת את הברייתא הזאת. תנו רבנן. תנו זה שנו. רבנן זה חכמים. גב חידה כותב תנו רבנן. לא אומרים רבנן תנו. לא אומרים חכמים שנו. אומרים שנו חכמים. לרמוז לך. קודם כל שנו, אחרי זה הפכו להיות חכמים. היום כל זב ומצורה קופץ להיות רב. כמו שנרמז פה. מעלה השן, כל שיעור רבי. אחד שהוא רק מעלה השן כלשהו נהיה רבי. לא, קודם כל שנו, תשנה, תלמד, תעבור את הגמרא, תעבור את הזוהר, תעבור את המדרשים, תחכים, תגיע לגיל בינה, תתמלא, אז תהיה רבנן. תנו, קודם כל תנו, אחר כך רבנן. קודם שנו, אחרי זה נהיו רבנן. פתאום הקטורת, פתאום זה העשייה, הקטורת כיצד. עכשיו הוא מסביר. איך היו עושים את הקטורת? 368 מינים היו בה. אז קודם כל יש לנו 366 מינים היו בה. מנה זה 425 גרם. תכפיל 425 גרם כפול 11, נכון? ש-11 סממנים. יוצא לך קצת יותר מקילו וחצי. כל יום כיפור היו עושים את זה, כל פעם בשנה היו עושים את זה, כמעט קילו וחצי של ההפקה. ההפקה הזאת צריכה להספיק לי לכל השנה. זה מה שהוא אומר. כמה יוצא לי? 368 מינים. אז אתה לוקח 425 מינים. מינים או מנים? מנים, גם מנים, מנים, כן, זה לא מנוכן. 365 כמניין ימות החמה, כמה ימים יש בשנה? 365. כמה נשאר לי מ-368? 3. מנה בכל יום, המנה הזה שהוא 425 גרם, מחציתו בבוקר ומחציתו בערב, כמו שלמדנו מהפסוקים, חצי בבוקר, חצי בערב. ושלושה מנים יתרים, הרי אמרנו 368, פחות 365 כמניין נומות החמה, נשאר לי עוד שלוש מיותרים. מה עושה איתם? מהם מכניס כהן גדול ונוטב מלוא חופניו ביום הכיפורים. לוקח מלוא חופניו, רבותיי, לוקח מלוא חופניו. מה זה מלוא חופניו? היד זה חופן, לוקח חופן. עכשיו היה משתנה לפי גודל הכהנים, יש כהנים, ככה היד שלו, אול סיפרי, כהן ענק, יש לו היד שלו ענקית, ויש כהן, ידו קטנה. לכן היה שלוש סממנים, זה ודאי אפילו לאחד עם יד גדולה מספיק לו לחופן. שלוש סממנים זה הרבה. לוקח את החופן הזה, מחזיר את זה למחתשת. גמרא במסכת ערכין אומרת, מחתשת הייתה בבית המקדש, מנחושת, מימות משה רבנו הייתה. והייתה נעשת בקודש, והיו היו, היו קודשים במחתשת הזאת. זה הייתה מחתשת יקרה מימות משה רבנו, תפתחו שם הגמרא מעריכה דיבור עליה ועל החצצרות שהיו מימות משה רבנו. לכן אומר פה למחזירה את ה, את ה, ב, אז יצא לנו 368 היה, יופי. אחרי זה 365 זה חצי בבוקר חצי בערב, שימו בצד, נשאר לי עוד 3. מהשלוש הזה לוקח הכהן מלוא חופניו בערב, מהערב יום הכיפורים, מחזיר את זה למחתשת הזאת, זה קודשים שם, וקודש אותה עוד הפעם. ולמה? למה? מחזירה למחתשת בערב יום הכיפורים, למה? כדי לקיים מצווה דקה מן הדקה. ביום כיפור יש מעלה שההפקה של הקטורת תהיה יותר דקה מימים רגילים, לכן היה מחזיר אותה למחתשת כדי לקיים מצווה דקה מן הדקה. היו רוצים שזה יהיה דק, דק של הדק. ואחד עשר סממנים היו בה ואלו הם. עכשיו רבותיי, הוא מביא רשימה, שתי רשימות הוא מביא, רשימה אחת של הסממנים, ורשימה שנייה היא לא קשורה לסממנים, אלא היא רשימת ביאור של תבלינים שנצרכים לי להכנת הקטורת. אז בוא נעשה את החשבון ביחד. הצורי, הציפורן, החלבונה והלבונה, כל אחד 70 מנה. כמה זה 70 כפול 4? 7 כפול 4, 28, תוסיף 0, 280. יופי. אחרי זה יש לי מור וקציעה שבולד מרד וחרקום, 16 כל אחד. 16 כפול 4, כמה זה? 64. ועוד 280? 344. אחר כך יש לי קוסט 12, קילופה 3, קינמון 9, כמה יוצא ביחד? 24. ועוד 344, 368 בדיוק. וזה מה שאמרנו בהתחלה, תנו רבנן, 368 זה קודם כל, 368 זה המינים. אחר כך מה הוא אומר? בוא עכשיו רק נעבור קצת ממהרה על, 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 על הביאור, להבין מה אלה הסממנים. אז הצורי, מה זה צורי?
מסורי בשער טיטוס יש למי שהיה באיטליה, ברומא, מחשימם בזכר זכרם לא ישאר מהם שריד ופליט, ילכו כולם כפרה עלינו. אז אלה הרשעים האלה, הם בשער הניצחון של טיטוס, יש שמה חיילים שסוחבים את הכלים של בית המקדש, אחד מהם זה המנורה, זה הכי מפורסם, ויש שם חצוצרות. השתי חיילים הראשונים, תסתכלו טוב, הם נושאים ענפי צורי. ולמה סחבו את זה? יש לזה ריח משקר. ריח, כל הבסמים שבעולם היו בצורי. לא, צורי זה עץ, ענף, עץ. שתי החיילים הראשונים על שער הניצחון, הם מחזיקים צורי, ענפי צורי. היה לזה ריח משקר של כל הבסמים. זה הצורי. אחר כך. והציפורן, זאת ציפורן, יש אומרים שזו הציפורן נקראת היום, יש לנו ציפורן, זה מה שעושים על זה את הבסמים בהבדלה. אחרי זה חלבונה, תדעו לכם קודם כל, החלבונה זה שרף שחור שיוצא מאילן שגדל בעצי יוון. יש אילן גודל בעצי יוון, כך כתב עליו השלום אורחות חיים, שהחלבונה ריחה רע, היא הריח של הרע, והיא הסוד, היא עיקר, כך כותב רבנו ארי, עיקר הקטורת זו החלבונה שריחה רע. אז הריח של הרע היא כנגד המלכות כידוע, והיא השרף הזה שיוצא, השרף שחור שיוצא מהאילן. אחר כך, והלבונה, יש מי שאומר שעץ שנקרא לבונה. אחר כך אמר מור, מה זה מור? יש בזה מחלוקת רמב״ם ורעבד. ראיתי הרמב״ם כתב מור זה חיה שנמצאת באודו, ויש בתוך החיה הזאת הדם שלה ריח טוב. הריח הזה היו שמים בתוך את הדם שלה היו שמים בתוך הקטורת. כתב שם הרעבד, אין דעתי מקבלת שיכניסו במעשה הקטורת דם שום חיה שבעולם, וכל שכן חיה תמאה, אלא המור ומין עשב הממבוסם, ועליו אומר הפייטן, הריתי מורי עם בסמי. אז זה השתדל מאוד, זה מחלוקת מה זה המור הזה, אם זה דם לשיטת הרמב״ם, אם זה עשב לשיטת הרעבד. אחר כך אמר מור וקציה וקציה ושיבולת נרד, אלה ענפים שלא התברר לנו מהם. חרקום זה זעפרן, זה הזעפרן שהוא יקר, תבלין מאוד יקר, זעפרן, יש לנו אותו היום. אחרי זה אמר, אחרי זה כל השאר זה ענפים. מה נהיה לנו? זה עד כאן רבותיי, 368, יצא לי 4 פעמים 70, 4 פעמים 16, 3, 9 ו-12. יופי, עכשיו הוא מביא רשימה נוספת, הרשימה הנוספת לא קשורה לקטורת, זה רשימה להכנה שתכף נראה, הכנה בשביל להכין את הקטורת זה הרשימה השנייה, היא לא קשורה לקטורת, בואו נראה. מה אומר שם ברשימה הזאת? אומר, בורית קרשינה... יש מי שאומר שזה סבון, בורית, אחבס ליבי בבורית. בורית זה סבון, שהוא בא ממדינת קרשינה, צריך להביא ממנו 9 קבין, זה 11 ליטר. צריך להביא ממנו. למה צריך את הבורית קרשינה הזאת? בקטע הבא אנחנו נראה למה צריך אותה. אחר כך, אם כפריסין, גם אותו צריך נראה בעמוד הבא, בפסקה הבאה, למה צריך להביא אותו? צריך להביא ממנו תלת, זה 27 ליטר, זה חצי שעה. ואם לא מצא עם כפריסין, אנחנו לא מצאנו את זה, אין, חיפש, הלך לכפריסין, לטורקיה, הלך שם על כפריסין, לא מצא עם כפריסין, מביא חמר חיבר העתיק. יש מי שאומר שזה יין לבן יבש. יש מי שאומר, כתב רבי דוד אבו דרם, עליו השלום, כותב בספרו אבו דרם, שזה לא יין לבן, אם זה היה יין לבן, היה אומר יין לבן. למה אמר חמר חיבר? זה יין עד דמדם. זה לא אדום, עד דמדם. אם היה יין אדום, היה אומר, רוזה. רושטו לפית 68, היה איזה שנה. כן, הלאה. אחרי זה מלח סדומית, רובע. צריך להעביר רובע מהמלח סדומית. כל הפוסקים כתבו שלא יודעים למה צריך אותו. אף אחד לא מצאתי פוסק אחד, 10 שעות אני עובד על הדרשה הזאת. אף אחד לא מצאתי שכתב מה זה מלח סדומית. יש מי שאלה השערה שזה מלח סדומית. לא, למה צריך אותו? גם בפסקה הבאה לא מובן למה צריך אותו, את האחרים צריך. יש מי שאומר שהמלח סדומית רובע, מלח סדומית רובע, הגמרא מדברת על זה במסכת יומא דף פ"ג, אבל זה לא מה שאנחנו מדברים. מה שאנחנו שואלים, מלח סדומית רובע, יש מי שרוצה להגיד שהוא מעלה השן. המלח סדומית רובע מעלה השן, וכמה אני אביא ממנו? כלשהו. כמה שיהיה תביא. יהיה ברכה, תביא קצת גם יעלו. מה זה מעלה השן? כדי שהשן יהיה מתתמר ועולה. גמרא אומרת במסכת יומא דף למתת, מופיע גם כן בדף למד עמוד בית מסכת תמיד, הגמרא אומרת עזים היה לארבע בערי המחבר. רבי אלעזר אומר עזים היה לארבע בערי המחבר, זה יריחו.
והיו מתעדשות מריח הקטורת שהיה מגיע עד אליהם. הרוח לא הייתה מנצחת, השן היה יוצא, והיה יוצא מתתמר ועולה. והרוח הייתה נושאת אותם באיזה מרחק עד יריחו, והייתה מנחיתה אותם עד יריחו. שם היו העזים, והעזים האלה היו מדקדק באף שלהם הקטורת, והיו עושות אפצ'י. העזים היה לאבא בערי המחבר, והיו מתעדשות מריח. היום אין שם העזים, רק חמורים עם קזינו, משחקים בקזינו. היית שם בקזינו, גיא? לא היית? לא יצאת ידי חובה שמחפר עליך. לכן אומר, מלח סדומית רובה, לא יודעים, אבל יש מי שאומר, מה זה מלח סדומית רובה? מלח סדומית רובה הוא מעלה השן, וכמה אני אביא ממנו כלשהו? צריך אותו להביא כדי שהשן יעלה למעלה. זה רבי נתן הבבלי אומר, אף כיפת הירדן. מה זה כיפת הירדן? יש מי שאומר שזה בוסם שגדל על שפת נהר הירדן, שזה ורד, ויש מי שאומר שזה רעי, רעי הכוונה חוץ מכבודכם צועה, של דג הגדל בנהר הירדן. רבי נתן הבבלי אומר, אף כיפת הירדן כלשהי, תביא כלשהי, תביא ממנה. אם נתן בדבש, זה ריח כבר נהיה, שמת בקטורת קצת דבש, יהיה ריח טוב, ריח יותר מדי טוב, תסלה. אני פעם למדתי באיזה ישיבה בברוקלין, והיו מביאים לפעמים מיץ תפוזים. כל יום בוקר היה מיץ תפוזים, בישיבה בירושלים בחיים לא היה לנו מיץ תפוזים. היית שותה פטל, אולי יש בו צבע בלי טעם. אבל שם היו מביאים לנו מיץ תפוזים, פייק, לא אמיתי, סתם, טעים, מה אני אגיד לכם, טעים, טעים. כשהיו בריתות בבוקר, יש מצווה לעשות ברית מילה בבוקר, כמו שפסק מרן ביורד אב, הביא את זה המקור בגמרא בדלת עמוד א' מסכת פסחים, שמזריזים מקדימים למצוות, היו עושים ברית מילה בבוקר, היו מביאים מיץ תפוזים אמיתי. לא היה טעים כמו הפייק. המיץ תפוזים המזויף היה טעים, המיץ תפוזים טבעי לא מתוק. לכן תדע, כל דבר שהוא מתוק מדי, מזויף. קדוש ברוך הוא לא אוהב את זה. יותר מדי קל, מזויף. יש רב, אתה בא אליו ואומר לו, תחליף מזוזה, תחליף את השם שלך, תחליף את הכובע שלך, תחליף את האישה שלך. טוב שלא אמר לו, תחליף גם את הרב שלך. למה הוא לא יגיד, תחליף את הרב שלך? למה הוא צריך את המעלה השן כלשהו רבי, עליו נאמר. הוא צריך את הבקשיש. לא תיתן לו, נעשה הכל נהיה קרה. כן, דבש לא היו סמים, ריח טוב מדי, ריח טוב מדי. זה לא בשבילנו, אנחנו לא מאמינים בטוב מדי. צריך שיהיה קצת מר. לכן איך קוראים למרדכי? מרדכי היהודי. מה תרגם אונקלוס? מרה דחיה. יש מור ודחיה. דחיה זה מתוק. מור זה מר. צריך שיהיה מר מתוק. שוקולד מריר ומתוק ביחד, זה אמיתי. אבל שיגידו לך, לא אומר הגמרא? מסכת סוטה, דף מ"ז, עמוד א', הגמרא אומרת שמה אמר רבי שמעון בן אלעזר, יצר קטן ואישה לעולם יהיה שמאל דוחה ימין מקרבת. שיהיה מתוק, ימין מקרבת, אבל יהיה גם שמאל דוחה, יהיה גם מר. צריך עבודת השם, צריך מג'רמנט, צריך מידות. כמו לכן זה נקרא מידות. כעס, גאווה, עצבים, נדיבות, פזרנות. הכל זה נקרא מידות. למה מידות? במידה. אתה צריך שיהיה כעס, אבל במידה. תכעס בפה, לא בלב. אסור לכעוס בלב. תהיה קמצן לרמאים, לערבים, לשקרנים, לגויים, למחבלים. במדינה שלנו זה לא ככה. לרמאים ולשקרנים ולערבים פותחים. ולמסכנים, אברך, בקושי מסתכר משכורת רעב, 11 ילדים יש לו, עיניהם צרה. מה תעשה? לכן אמר, אם יש יותר מדי טוב, זה לא טוב. אם נתן בדבש, פסלה, כל הקטורת לפח, לגניזה. ואם חיסר אחד מכל סממניה, חייב מיטה. עכשיו, רבן שמעון בן גמליאל... דבש, זה המוסיף. כן, הוא רצה רק לחזק, היה לך אבא אמינה להגיד שאולי דבש זה מוסיף שהוא טוב, לכן אמר שלא מוסיף לגמרי. רבן שמעון בן גמליאל, עכשיו אנחנו עוברים לקטע השני רבותיי, זה הקטע השני, בואו נבין אותו קצת. רבן שמעון בן גמליאל אומר, כל מקום שכתוב, אמר רבי יהודה, אמר רבי מאיר, אמר רבי שמעון, אמר רבי קרוספלאי, אמר רבי, אמר, ואחרי זה את השם שלו, הוא בא לחלוק. אבל כל מקום שכתוב את השם שלו ואחר כך אמר, הוא רק בא להסביר מה היה. אז בואו נעשה סיכום. היה לנו את הרשימה של הסממנים, ואחרי זה היה לנו רשימה של התבלינים שבעזרתם אנחנו נכין את הקטורת. עכשיו אנחנו צריכים להבין חלק מהתבלינים, מה הם באים לי, בשביל מה הם באים. לכן רבן שמעון בן גמליאל בא להסביר לך את הרשימה השנייה למה צריך את התבלינים האלה. רבן שמעון בן גמליאל אומר,
תדע לך שהצורי שממנו אנחנו מביאים 70 מנה, שזה הסממן הראשון, אינו אלא שרף הנוצא מעצי הכתף. יש מי שקורא שרף, יש מי שקורא שרף, לא משנה. הוא נוטף מעצי הכתף עצים שיש בהם פירות, שקוטפים את הפירות שלהם. עכשיו, הבורית קרשינה שאמרנו ברשימה השנייה להביא בורית קרשינה, היא צריכה... כמה אמרתי בורית קרשינה? כמה בורית קרשינה? רבותיי, תסתכלו, בורית קרשינה, 9 קבין, 11 ליטר. זה בורית קרשינה. למה אני צריך בורית קרשינה? בורית, הצורי אינו אלא שרף הנוטף מעצי הכתף. בורית קרשינה, למה היא באה? בשביל מה היא באה? בשביל מה היא באה? היא לא מ-11 סממנים. לא צריך אותה. אז בשביל מה היא באה? כדי לשפוט, לשפוט זה לשפשף. באה את הציפורן כדי שתהיה נאה. תדעו לכם שהציפורן הייתה שחורה מאוד מאוד. מאוד מאוד. אמרתי לכם שהציפורן זה דבר מאוד שחור. אז בגלל שהייתה שחורה, הייתה עושה את כל הקטורת שחורה. אז מה עשו חכמים? עשו תקנה להביא את הדבר הזה שנקרא בורית קרשינה, שזה סבון ממדינת קרשינה, ש11 ליטר של בורית קרשינה מוציא את הצבע ל-70 מנים של צורי. הבנתם את המידות? 11 ליטר של בורית קרשינה, הם מוציאים את השחור של 70 מנה של צורי. זה מה שהוא אומר פה. הרבן שמעון בן גמליאל אומר, הצורי אינו אלא שרף הנוטף מעצי הכתף. טוב, אבל בורית קרשינה למה היא באה? הרי לא מ-11 סממנים, אז למה היא באה? כדי לשבות בה את הציפורן, כדי שתהיה נאה, שהיא לא תהיה שחורה, שתהיה נאה. אבל מה נהיה הבאסה? הוצאת עליה גם את הריח. כשאתה מוציא לה את הצבע, אני אומר, אוי לו חכמים בתקנתם, עושית לה גם תריח, אז מה היו עושים? עושים תקנה להחזיר לתריח. איך? עם קפריסין, זה היין הזה שהבאנו אותו ממדינת קפריסין, יש אומרים שזה צלף, זה נקרא עם קפריסין, זה הצלף. עכשיו, משרים את העם קפריסין, כמה מביאים מעם קפריסין אמרנו? עם קפריסין, 27 ליטר, שזה חצי שעה. עם קפריסין הזה, למה הוא בא? למה? כדי לשרות בו את הציפורן, כדי שתהיה עזה, שהריח יתחזק. אז עכשיו תבינו טוב. יש לי צורי. הצורי הזה הוא 70, אבל הוא שחור. כנגד זה, הבאתי בורית קרשינה, שזה 11 ליטר, כדי להוציא ממנו את הצבע. בסה, הורדנו לו גם את הריח. נעשה תקנה, נביא את האין קפריסין, שהוא משקל כמה? 27 ליטר, שהם יחזירו ל-70 מנה צורי את הריח. אז בשביל זה צריך את זה. יופי. כדי לשחות בעצמון, כדי שתהיה עזה. שואלת הגמרה, עכשיו הוא מקשה על עצמו. והלא, חבל שאנחנו לא מבינים כלום. אנחנו לומדים ולא מבינים כלום. לא, אנחנו עד היום לא הבנו. עכשיו הוא מקשה על עצמו, והלא מי רגליים יפים לה. תיסעת קפריסין להביא את זה בשביל להחזיר את הריח. תביא מי רגליים. אמרו המפרשים, זה לא הכוונה חס ושלום שתן. לא יעלה על הדעת דבר כזה. אלא מעיין היה בירושלים, שהיה שמו מעיין רגליים. והמעיין הזה היה ריחו טוב. אז היה אפשר שהמעיין הזה תשרה אותו בצורי. אז למה ללכת עד קפריסין להביא את היין הזה כדי לשרות בו את הצורי? בשביל מה? עד קפריסין תלך? זה מה שהוא שואל. זה מה שהוא שואל, הוא אומר. ועל אומר רגליים יפים לה. אז למה תיסע להביא את הבורית קרשינה? אלא שאין מכניסים מי רגליים במקדש מפני הכבוד. עכשיו, הקטורת הזאת היא קודש, אי אפשר לעשות אותה, אי אפשר לעשות אותה מחוץ. אז להכניס את המי רגליים אי אפשר, למה? ריח טוב. כשיהיה ריח נודף, מה יגידו? הריח של הקטורת נודף. במקום שיגידו ריח טוב של הקטורת, יגידו זה הריח של המי רגליים. אז להכניס אותה לבית המקדש אי אפשר. מפני הכבוד של הקטורת, אנחנו מכבדים את הקטורת. אי אפשר, כי יגידו הריח זה המי רגליים ולא ריח של הקטורת.
ולהוציא את הקטורת, לעשות אותה במי רגליים, ליד המעיין מי רגליים, גם אפשר, למה? כתוב בקודש, קודש, קודשים, היא חייבת להיות במקדש. אז אני לא, אין תקנה, אלא להביא את הבורית קרשינה הזאת ממדינת קרשינה, או תאין קפריסין ממדינת קפריסין, אין מה לעשות. אחרי זה אומר טניה, רבי נתן אומר, כשהוא שוחק, אומר, עדק היטב היטב עדק. עכשיו הוא מדבר על השחיקה. כשהוא היה תופס את כל הצממנים האלה, והיה שם אותם במחתשת של משה רבנו, היה קוטש, והיה אומר, עדק היטב, היטב עדק, עדק היטב, היטב עדק, היה נותן לו קצב, עדק היטב, היטב עדק. כשהוא שוחק, אומר, כשהוא שוחק, תוך כדי שחיקה, אומר, עדק היטב, היטב עדק, למה? מפני שהכל יפה לבשמים, הכל גורם לבשמים טוב, ועושה לו הקצב הזה יפה. אבל עכשיו, הוא שואל, הוא אומר, אם פתמה לחצאין, זאת אומרת, את כל המשקלים, אתה לוקח חצי, במקום 70, 35. במקום 16, כמה זה חצי מ-16? אה? 8. במקום 12, 6. במקום 3.5, במקום 9 זה 4.5. פתמה לחצאין, לקח את הכל, ופתאום אתה עשה, אבל חצי, פתמה לחצאין כשרה. זה בסדר, אין בעיה, מותר. אז כמה זה חצי יוצא מהכל? 368, חצי מזה זה 184. 184, אם הוא עשה את הכל, זה בסדר. אבל לשליש ולרביע, חילק את כל המג'רמנטים, חילק את זה, חילק את זה בשליש. או ברבע, לקח שליש מ-70, שליש מ-16, שליש מ-12, 3 ו-9, שליש מזה, אם הוא פיתם אותה לשליש ולרביע, או רבע מכל אחד, לא שמענו, לא ידוע עליך. כשר, לא כשר, לא יודעים, לא שמענו. אמר רבי יהודה, הוא בא לחלוק או לא? הוא בא לחלוק או לא? בא לחלוק, קודם כל האמר. אמר רבי יהודה, זה הכלל, אני נותן לך כללה נמרצת, עכשיו מביא לך כלל. אם כמידתה קשרה לחצאין, עשה את זה לשליש ולרביע ולכל, הוא עשה את זה כמידה? עשה את זה כמידה, מה זה כמידה? שלא הביא לך מזה חצי, מזה רבע, מזה שליש. אלא הכל, אותו פורמולה, חילק את הפורמולה הזאת בשליש, ברביע, קשרה. אמר רבי יהודה, אם כמידתה, עשה אותה כמו, קשרה, קשרה. אם כמידתה כשרה לחצאין, ואם חיסר, מחילה, אמר רבי יהודה, זה הכלל, אם כמידתה כשרה לחצאין, מותר, זה כמו החצאין, לא, כשרה כמו החצאין, כמו שהחצאין ידוע לך הלכה זה כשר, ואם חיסר אחד מכל סממניה, בר מינן חייב מיתה, תני בר כפרה, עכשיו רבותיי, רבותיי, עכשיו, אם והיה, והכהן הגדול יש לו אמרנו 368 365 חצי כל יום חצי כל יום נשאר לי שלוש האלה בא כהן גדול ערב יום כיפורים לוקח מלוא חופניו ומחזיר למחתשת בערב יום הכיפורים כדי לקיים מצווה דקה מן הדקה עכשיו נשאר לי משהו בקופסה הרי כשהוא לקח מלוא חופניו הוא לא לקח את הכל הוא לקח רק מלוא חופניו שלוש מנים זה הרבה נשאר שם עוד הרבה, הוא לקח רק מלוא חופנה והחזיר למחתשת, אז נשאר לי בקופסה עוד הרבה. אז כשהיו עושים את הכתורת החדשה, היו שמים את זה על הכתורת הישנה, מה שנשאר. כל שנה נהיה עוד ועוד ועוד, אחרי כמה שנים נהיה לי ממש חצי מהכתורת. זה מה שהוא אומר פה, תני בר כפרה, אחת ל-60 או ל-70 שנה, הייתה בעיה של שירה עם חצאין, לא היה צריך לעשות את כל הכתורת עוד פעם, כי היה נשאר לי. היה נשאר לי, יש שאלה בגמרה שאומר פעם ב-73 שנה, כי 2.5 הוא היה משאיר 2.5, אז 2.5 כפול 73, בדיוק 184, חצי מהקטורת. לכן, אז עכשיו כשאני בא לעשות, כמה אני אעשה? תעשה רק חצי, על חצי אין מחלוקת, ראינו על חצי לשיטת כולם מותר, אז תעשה עכשיו חצי, לכן אמר, תני בר כפרה, אחת ל-60 או ל-70, אז למה לא אמר 73? תלוי בגודל של הכף יד של הכהן, יש כהן לקח הרבה, יש כהן לקח קצת, אז לפעמים 60 שנה, לפעמים 70 שנה, היה נשאר לי חצי מהכמות של הקטורת, אז עכשיו אני צריך לעשות רק עוד חצי. תני בר כפרה, אחת ל-60 או ל-70 שנה הייתה באה של שירה היא לחצאין, צריך לעשות רק חצי, לא צריך לעשות הכל. ועוד תני בר כפרה, עוד שנה לנו בר כפרה, אילו היה נותן בה קורטוב, קורטוב זה 9 גרם, אם היה נותן בה קורטוב של דבש, אין אדם יכול לעמוד בפני ריחה, הריח היה אז, כמובן שזה פסול. ולמה אין מערבים בדבש? אז למה באמת אסור? מפני שהתורה אמרה, ככל שיער וכל דבש, לא תקטירו, ממנו יש אל השם. שאלנו שאלה, לא נתן תשובה. למה? כי התורה אמרה.
תגיד למה, למה? כי התורה אמרה. אם התורה אומרת, עלה אין לי ועל עשה. מה שהתורה אומרת עושים, אני לא שואל שאלות. הוא לא נתן טעם באמת. אמר כי כתוב בתורה. אבל למה התורה אמרה? לא יודע, אפתח ספר החינוך, לא יודע למה. אבל למה? לא יודע. אמרו המפרשים שאור, זה הקונפיטורה. זה לא ריבה, זה שקר, אליעזר בן יהודה, זה העברית שלו. ריבה בעברית באמת, אומרים קונפיטורה, תעשה קונפיטורה ריבה שזה שעור, וואי וואי, כמה בועות זה עושה, לכן זה מראה גאווה. הקדוש ברוך הוא שונא גאווה. דבש, יותר מדי מתוק, אתה חנפן, אני לא אוהב. כל שעור וכל דבש, אנשים גאוותנים כמו השעור. אתה שם ככה שמרים, מתנפח. וכל דבש, זה, אתה שם דבש, אתה יותר מדי מתוק, הקדוש ברוך הוא לא סובל. חנפנים ושקרנים רמאים, וזה כת חנפים, אומרת הגמרא, בממה א' סוטה, לא מקבלים פני שכינה. לא סובל אותם, לכן, ככל צהוב וכל דבש, לא תקטירו ממנו לשאלה השם. אחרי זה אמר, אדוני צבאות עמנו, גם לנו ליעקב סלע, אדוני צבאות שלנו, לא תחבך, אדוני השם לכם, אני ביום קורנו. אומרים את השלוש פסוקים האלה, לרמוז שאנחנו בטוחים בהקדוש ברוך הוא. ועוד, שלוש פעמים הוויה, זה 78. עם הכולל 79. גים תריה קטנה 16. כתורת, גים תריה קטנה 16. גם כן. לרמוז על זה, לכן תקנו אותה פה, שוט בשוחר טוב על תהילים, פרק קוף ממא, כתב, כשהיה המקדש קיים, הכתורת הייתה מרצה על העבירות שלנו, ואתה שחרב בית מקדשנו בעוונות, אין לנו אלא תפילה שעולה ומרצה לפני הבורא ברוך הוא, ולכן לפני שמתפללים אומרים תיקון תפילתי כתורת לפניך, שהתפילה שלי תהיה כמו הכתורת, תעלה מעלה השם כל שיעוש, תעלה ישר בלי שיבואו המקטרגים וכדורגו, הראו עינינו וישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן.